רוצה ללמד אתכם לעשות רולדה לשבת. אתם תראו, אני לוקחת, אני מתחילה עם ביצים, 4 ביצים, הכל ביחד. ועכשיו מתחילה להקציף את הביצים. עד שאני מקבלת אותם כמו קרם. מקציפות סוכר, ואני מתחילה לשים בהדרגה את הביצים. לקחתי 3/4 כוס קמח, אחד דווקא תפייה ואחד בנים, ואני שמה בתוך הקמח. עכשיו אני שמה. זהו. נשים את התבנית. נשים את הנייר הפייה. מניחים אותו פה. נעתקים אותו טוב טוב. שיכנס איתו השמן. ואז אנחנו שופכים את התערובת של הרולדה. רק מעבירה את זה ככה כדי שהעוגה תיכנס לתוך הנייר. זהו. עכשיו מכניסים אותה על 160 חום. מתחילה להכין את הקצפת של הרולדה. לקחתי קצפת. אני לוקחת כל הזמן פרווה, כי אני לא אוהבת שיהיה לי חלבי במטבח. לקחתי 2 קצפות ואני מפעילה את המיקסר. הקצפתי את הקצפות, אני לוקחת אינסטנט בנים, אני לוקחת 4 קצפות. הקצפת שלנו מוכנה. מקבל צבע כולו אחיד, אז אני מוציאה אותה. אני נותנת לכם טיפ קטן לבדוק אם העוגה מוכנה עם קסם. כמעט מוכנה. העוגה שלנו מוכנה, אני מוציאה אותה. עכשיו אני נותנת לה להתקרר קצת. לעבור ככה מהצדדים. קצת נוציא אותה טיפה מהנייר. עכשיו נותנים לה קצת להתקרר, אחר כך אנחנו שמים את הקצפת. אחרי שהוצאנו את העוגה והתקררה, העברנו קצת את הנייר מתחת ככה לפתוח קצת, שזה לא יהיה
דביק, ואני לוקחת נייר אפייה, ואני שמה על העוגה, ואני לוקחת את העוגה, מגלגלת אותה. מגלגלת אותה, תחזיק קצת את עצמה, אז אני מתחילה את הקצפת. גלגלתי אותה, אני שוב פותחת ולוקחת קצפת בצורה כזאת, אני ממלא את העוגה. עכשיו אני שוב מגלגלת את העוגה. אני מורידה את הנייר ומגלגלת את העוגה בצורה כזאת. אני חי את העוגה בקופסה ולוקחת קצפת. אני מורחת על העוגה, על הרולדה. כל הצדדים. שוקולד ו קישצתי את העוגה עם סירופ שוקולד. העוגה מוכנה להכניס למקרר לשבת. זה עוגה כמו גלידה שלכם, ותהנו ממנה.